בוס צוצה חיינדו, מה קורה פה? חיינדו קומנדו, יום שלישי על האש ושש, חושי וגס, אמריקה, דו, אומץ תפוח אדמה מתתבלינים הידועה של הקרצ'מה. שכבר עדיין יש בספרנו ערוץ הבישול, יש פה אסרויגים. עשינו... זה לא אתרוג, מה זה זה? בטטות. למה אנחנו שמים בנייר כסף? שלא יישרף מבחוץ ובפנים עדיין לא יהיה מוכן. אז נותנים לו את הזמן בזה. וכמובן... אי אפשר על האש בלי זה. מה זה זה? השלמים שלנו על המלח גס. יפה מאוד. זה המלח גס, אמרנו שיתפוס את הרטיבות ואת הנוזלים שלו. קיצור, מכון ויצמן פה קשור עם כל המדע. יפה מאוד.